אז מה מצב אנשים? כאן יואב, ואנחנו בעוד סרטון. אז כפי שאתם רואים, אנחנו לא בקלאש רויאל עכשיו, וכן, קנו לי טלפון חדש. אוקיי, אז זה בעצם יהיה מה שאני חושב לעשות על הערוץ. כפי שאתם רואים, אתם לא רואים פה את הקלאש רויאל שלי, וגם כרגיל, אז כאילו, כי אני פרשתי קלאש רויאל, אני כבר לא אוהב את המשחק, אבל בכל זאת עוד אני יכול להמשיך על סרטונים בערוץ. אז מה שאני חושב שזה, המשחק הזה, Injustice, כמו שאתם רואים, הוא משחק ממש שאני אוהב אותו ממש, ואני רוצה להעלות אותו בערוץ. רוב הסיכויים שזה מה שיהיה. טוב, אז בעצם אני יכול, אולי אני אעלה עוד סרטון היום, וסליחה באמת שלא העליתי איזה חודש אפילו, קצת פחות, יותר, לא יודע. טוב, אז זה הסרטון היום. אם לא נרשמתם, תעשו סאב ולייק. ודרך אגב, החלטתי לי שאני לא פורש, ויאללה ביי.